בן אדם עליך נרדם קום קרע בתחנונים שפוך שיחה דרוס אליך מאדון האדונים ריחת שעות תיאר ואל תאחר בטרם ימים פונים ומרא רוץ לעזרה לפני שוכן מעונים ומפשע וגם רשע ברח ופחד מאסונים אנא שעה שמך יודע ישראל נאמני לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים עמוד כגבר והתגבר להתמדות על חטאים יעל דרוש בכובד ראש לכפר על פשעים כי לעולם לא נעלם ממנו נפלאים וכל מאמר אשר יאמר לפניו הם נקראים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים לך אדוני הצדקה ולנו ובושת הפנים מה נתעונן ומה נאמר מה נדבר ומה נצטדק נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך כי ימינך פשוטה לקבל שווים שווים אליך בכל לב שבתם תקבל ברחמך, ברחמך רבים באנו לפניך כדלים וחלשים דפקנו לדלתך, דלתך דפקנו רחום וחנון אל תשיבנו ריקם מלפניך מלפניך מלכנו ריקם אל תשיבנו כי אתה שומע תפילה, שומע תפילה, עדיך כל בשר יבוא, שומע תחינה, אליך כל הרוחות יבוא, יבוא אליך הרוחות וכל הנשמה, הנשמה לך והגוף בעולך, חוסה למלך, הנשמה לך והגוף בעולך, צור אשר אין דומה לך חוסה למלך, הנשמה לך והגוף פעולך אדוני עשה למען שמך אתה נועל שמך אדוני עשה למען שמך בעבור שמך כי אל מלחנון ורחום שמך שמך נקרא עלינו אדוני אלוהינו שמך נקרא בקרבנו אל תניחנו אדוני אלוהינו אלוהינו בושנו במעשינו ונכללנו בעוונותינו אין לנו פה להשיב ולא מצח להרים ראש רמנו משבועותינו לך
לפניך חטאנו, חטאנו עם אבותינו, הבינו, הרשענו. מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו, מה נדבר ומה נצטדק, מה נאמר לפניך יושב מרום, ומה נספר לפניך שוכן שחכים. הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע, אתה יודע רזי עולם ותעלומות סתרי כל חי. אתה חופש כל חדרי בטן, רואה כליות ולב, אין דבר נעלם ממך ונסתר מנגד עיניך. עם עווננו אנו בנו, אדוני עשי למען שמך, עם עוונותי שמור יד, אדוני מי יעמוד. כי אימך עשה ליחה למען תיברא, כי אימך מקור חיים באורך נראה אור. כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמך הרבים